בהמשך נאזין לתוכנית על הקהילה היהודית ברומניה. מחיי הקהילה היהודית ברומניה במסגרת יום השואה הבינלאומי שצוין ב-27 בינואר ביקרו נציגי המכון הלאומי לחקר השואה ברומניה אלי ויזל בבית הספר היסודי והתיכון אנה לוגוז'נה שם ניהלו דיאלוג עם התלמידים על איך היה אפשרי ועל הערכים המניחים את היסודות של החברה הדמוקרטית. לתלמידים הייתה הזדמנות ללמוד עוד על מה שקרה במחנות הריכוז, להבין מה מייצג את השואה לתולדות האנושות וכיצד היא חשובה. חובה על כולנו להכיר את האירועים הטראגים האלה כדי שלא יחזרו על עצמם בעתיד. לרגל יום השואה הבינלאומי, המכון הרומני לתרבות בניו יורק, המוזיאון הלאומי לספרות רומנית ביאש, מוזיאון הפוגרום ביאש והמכון הלאומי לחקר השואה ברומניה אלי ויזל, ירגנו ב-26 בינואר אירוע מוקדש לתולדות השואה. האירוע דן, ברגע מזעזע בתולדות יהודי רומניה, הפוגרום מיש מיוני 1941. פרק טרגי זה בהיסטוריה של רומניה הוצג באמצעות תערוכה דוקומנטרית ודיון והשקת ספר. במרכז האירוע עמד הספר זה צ'פובסטיר, הפוגרום יש. תיאור ספרותי של טרגדיה נוראה שנכתב על ידי עשרה סופרים רומניים מפורסמים בהשראת תמונות ארכיון של מכון ויזל שהוצגו במוזיאון הפוגרום ביש. הטקסטים בהשראת התצלומים הדוקומנטריים מנצלים את הפוטנציאל הספרותי של התמונות שנותרו. קטעים מהכרח הוכרו על ידי השחקנים אווה אייזנסון ומתיו בוסטון. אורח הכבוד היה שחקן והבמאי הרומני-האמריקאי משה יסור שנולד ביאש ב-1934. הוא ניצול מפוגרום יאש, שבמהלכו נרצחו קרוב ל-15,000 יהודים. הספר כולל עדויות של כמה מנוצלי הפוגרום. בנוסף לתערוכה התקיים דיון בהשתתפות של אילנה נלגה, סופרת, דורק מוזס, חוקר ופרופסור ליחסים בינלאומיים, יוליאן פרוטנו-איסצ'סקו, היסטוריון ומוזיאוגרף במוזיאון הלאומי של הספרות הרומנית ביש. במטטרון שעלה לישראל והוכשר בצרפת, משה יסור עבד כשחקן ילד בלהקת היידיש פומול ורדה. להקת התיאטרון היידי שהוקמה על ידי אברהם גודפאדן בשנת 1876. הוא ביים מופעי תיאטרון רבים בארצות הברית, צרפת, ישראל, רומניה ורפובליקה של מולדובה. בשנת 2021 קיבל מנשיא רומניה את אות מסדר השירות הלאומי בדרגת אביר. יום הזיכרון הבינלאומי לשואה צוין ב-25 בינואר במכון התרבות הרומני בלונדון בהקרנת סרט ודיון תחת הכותרת צילום מלחמה וזוועות היבטים השואה ברומניה ובשטחים שבשליטת רומניה. הערב החל בהתערבות של שגרירת רומניה בלונדון, לורה פופסקו, והמשיך בהקרנת הסרט התיעודי הקצר, זיכרונות מהחזית המזרחית, בבימויו של רדו ג'וד ואתגרן צ'ופלנקה, מ-2022. תמונות הארכיון העוצמתיות היו נקודת המוצא לדיון בו השתתפו שני מומחים מובילים, דן סטון, פרופסור ברויאל הולוי, אוניברסיטת לונדון ומנהל המכון לחקר השואה, ואדריאן צ'ופלנקה, מנהל המרכז לחקר תולדות יהודי רומניה, וילחם פילדרמן, וחבר הנהלת המועצה הלאומית לחקר ארכיון הביטחון ברומניה. את הדיון הנחה העיתונאי והסופר דוריאן גלבינסקי. הסרט התיעודי זיכרונות מהחזית המזרחית מעוצב בצורה של אלבום תמונות אילם. הסרט עוקב אחרי הגדות השישי של הצבא הרומני בין השנים 1941-1942 באותה תקופה שרומניה הייתה בעל בריתה של גרמניה הנאצית נגד הצבא הסובייטי. ארכיון הצילומים של מלחמת העולם השנייה שהתגלה על ידי אדגנצ'ופלנקה שימש כדי ליצור את הסרט שמראה בבירור את מעורבות הצבא הרומני בשואה. הספר, אלפיים שנה שתורגם לשוודית על ידי אינגר ג'הנסון ושיצא לאור בעזרת הוצאת נילסון ב-2023, הושק רשמית ב-22 בינואר 2024 במכון התרבות הרומני בסטוקהולם. אורחות האירוע זמנים בעייתיים רומניה בין המלחמות בעיניו של מיכאיל סבסטיאן היו ססיליה הנסון, סופרת ומבקר ספרות, המתמחה בתרבות מרכז ומזרח אירופה, ומדלן לוי, סגנית עורכת מדור התרבות של סוונסקה דאגבלט, אחד מהיומנים השוודים המפורסמים ביותר. ההשקה אורגנה לרגל יום הזיכרון הבינלאומי לשואה על ידי איצ'ר סטוקהולם, בשיתוף עמותת סווריג'ה ג'ויש קולטור. ובשיתוף עם הוצאת נילסון. במשך אלפיים שנה הוא הווידוי הכואב של אינטלקטואל צעיר ממוצא יהודי המנסה למצוא מקום בחברה הרומנית שבין המלחמות, אך גם מראה של תקופה סוערת המבשרת על שינוי הסדר חדש לאחר מלחמת העולם השנייה. השערורייה שיצרה, ההקדמה של הספר שנכתבה על ידי נאי אונסק פילוסוף אנטישמי ועיתונאי רומני בין המלחמות, גרמה למחבר הלא כל כך מוכר עד אז להפוך לסלבריטי לא רצוי. הדיון בין ססיליה הנסון ומדלן לוי התמקד בסוגיית הרומן ודן בהרחבה ברומניה שבין המלחמות וההקשר ההיסטורי והאידיאולוגי של אותה התקופה. בגלל החקיקה האנטישמית של תחילת שנות ה-40 נאסר על מיכאל סבסטיאן, שנולד כיוסיף הקטר, לעבוד כעיתונאי ורישיונו כעורך דין נשלל. מחזותיו נאסרו כי הוא היה יהודי. הוא מת ב-1945 בעקבות תאונת דרכים. יומנו, 1935-1944, תורגם לשוודית על ידי אינגר ג'הנסון ופורסם ב-2019. המכון הרומני לתרבות ומחקר הומניסטי במנציה אירח בין התארכים 19-27 בינואר את תערוכת הצילום תיעוד בוקרסט הספרדי של פליצ'יה ולמן ואנקה טו התערוכה אורגנה לרגל יום הבינלאומי של השואה יחד עם המרכז למדעי היהדות גולדשטיין גורן במסגרת הפקולטה לאותיות של אוניברסיטת בוקרסט. התערוכה כללה מסלול נושא ההיסטוריה החילונית של הקהילה היהודית הספרדית בבוקרסט. מבנים פרטיים, אנשי קהילה, מבני קהילה, בתי כנסת, מקצועות חופשיים, בתי מלאכה, סוחרים, בנקים ובנקאים. רופאים, אנשי תרבות, הוצאות לאור ומוכרי ספרים. התערוכה נועדה לשחזר ולהחזיר לציבור את סיפורה הנשכח של בוקרסט היהודית הספרדית, שהמורשת האדריכלית שלה, למרבה הצער, נעלמת בגלל הריסות או שינויי יד המבנים. הקהילה שיצרה את האוצר הזה כבר אינה. באמצעות תצלומים, כמו גם חומרי ארכיון, לוחות המוצגים מתעדים כמעט 500 שנות ההיסטוריה של יהודי ספרד שהגיעו והתיישבו בבוקרשט. הם הביאו עמם עסקים חדשים, אך גם מוסדות קהילתיים, מוסדות חינוך וארגוני תרבות, ולעיתים הועילו גם ליהודים האשכנז. הרומנים נהנו גם באמצעות תרומות ענקיים שהעניקו הבנקים היהודים הספרדים לאקדמיה הרומנית ולאוניברסיטת בוקרשט.